מה ששלי שייך לי ורק לי. כותרת. נתחיל עם זה שבמשחק סולדאט שהייתי בונה מפות, הייתי מסתכל ראשית על המפה. לי היה ייחוס למפה. אני לא הסתכלתי מעבר למפה, ויחד גם לחיוב שאני מביא, מקנה לשחקנים חיות ואפשר לתפוס את זה. הפסיכיאטר או הפילוסוף או בעצם הפסיכולוג, כאשר הוא ייקח את הגורמים לעצמאותי ולמה שאני מרוויח בסופו של יום, זה בעיקר מתבטא ב אופן חד צדדי, אפשר לומר, שאני לא באופן כוללני נותן יחס, אלא אני רק ממוקד לאותו דבר שאני מעוניין לאחר ניסיון באנימציה שהייתי עושה אנימציות בהסתכלות על התוצאה שאני מעוניין שתהיה ולא כל מה שמסביב, נגיד רוחות השמיים, טמפרטורה, אלא כאילו אפשר לראות חדר אטום עם הוראה שבחדר הזה יהיה פעולה מסוימת של אנימציה, אבל לא עניין אותי כל מה שמסביב לאותה השגה. ובמפות הייתי אחרי רוב ניסיון באנימציה, ירשתי, אפשר לומר, רכשתי רעיונות איך לעשות את המפות במשחק סולדאט קלימב, וזה כאילו היה בא לי בשלוף אחרי שידעתי עם ראשי, עם הדמיון שבראשי ומה שאפשר להקנות ממה שלמדתי באנימציה. עכשיו הגענו לפרק 2, כל הנושא שבאיזשהו שלב האדמין של השרת הפסיק, אמר לי עצירה, אמר לי קודם, הוא אמר לי להשקיע ו אחר כך אמר לי עוד שנה רק תדבר איתי. הזמן הזה שלפני הייתי אני בשלי, אני עם מה שאני בפנן, בכיף בונה מפות ושולח לו והוא מלא לשרת ושחקנים משחקים ומי שרוצה גם מפה, אפילו אני זה שהייתי מכריז יותר מפעם אחת מי שרוצה מפה, ש
יגיד, ואני אכין בלי איך המפה הזאת תראה, רק את השם שלו, לרוב זה היה. והייתי אומר גם איזו התחלה, כתף, מקף, NS, New Style, מקף, ואז את השם שלו, איזה שם לקרוא למפה, ולרוב זה היה השם של המשתמש, השחקן של המשתמש במשחק.